פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת תזריע מצורע, שנת תשע"ז, פרשיות מחוברות שעוסקות בענייני צרעת, צרעת הגוף, צרעת הבגד וצרעת הבית. לפני שנעסוק בקצרה בענייני צרעת, היינו רוצים לעסוק ברש"י הראשון בפרשת תזריע. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור. שאלה מספר אחת שכל אחד שואל את עצמו, למה נאמר כאן פעמיים לאמור? וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור. אם הוא אמר וידבר השם אל משה לאמור, אז למי הוא מדבר? לא לבני ישראל. כבר נאמר לאמור. דבר אל בני ישראל לאמור, פעמיים לאמור בפסוק, בשתי פסוקים, ואור החיים הקדוש מיד שואל, למה נאמר כאן פעמיים לאמור? אישה כי תזריע וילדה זכר, וטמאה שבעת ימים, כי ימי נידת דבותה תטמע. כותב כאן רש"י, אמר רב שמילוי, כשם שיצירתו של אדם אחר כל בהמה חיה ועוף במעשה בראשית, כך תורתו נתפרשה אחר תורת בהמה, חיה ועוף. אלה דברי רש"י מועתקים מדברי מדרש רבה, פרשת השבוע, ויקרא רבה, פרשה י"ד, אות א'. מה רש"י מביא את דברי המדרש? כי גם למדרש היה קשה שאלה. פרשת שבוע שעבר שקראנו היא פרשת שמיני, עוסקת בענייני בהמות, חיות ועופות. עוסקת התורה בדיני הבהמות הטהורות והטמאות, כל מי שיש לו מפריס פרסה ומעלה גרה הוא טהור, כל מי שלא מעלה גרה הוא גם לא מפריס פרסה, חוץ מארבעה חריגים שיש להם סימן טהרה אחד ואותם התורה מציינת, והם הגמל, השפן והארנבת שמעלה גרה אבל לא מפריסי פרסה, והחזיר שהוא מפריס פרסה ולא מעלה גרה. מעבר לזה מביאה התורה סימני הדגים, מה מותר לאכול בדגים. כל מי שיש לו סנפיר וקסקסת אותו אוכלים, והתורה לא מציינת שמות לדגים. על פי מה שכתוב במפרשים גם אין שמות לדגים, לדגים אין שמות, כל השמות שאתם מכירים זה לא שמות מהתורה, לכל אחד נתן שם, תודה רבה, כל אחד נתן שם לדגים או לפי מקומו, או כל אחד קרא לדג על שם חמותו, כל אחד קרא איזה שם של דג על שם מישהו. בכל אופן, בתורה אין שמות לדגים. בתורה מי שיש לו סנפיר וקסקסת, חוץ מהלוויתן, לוויתן זה יצרת לשחק בו, זה הדג היחיד שמופיע, אין שמות לדגים. בעופות מופיעים 18-19 עופות טמאים, מעבר לזה העופות הם טהורים, והתור הגמרא כבר נותנת סימנים לגבי העופות הטמאים, מה הסימנים שלהם. למה אומרים חמה? חמה זה במקום הלבנה. מה? הוא אומר למה קראו לדג על שם החמה? כי החמה לא כתרגה כמו הלבנה. חמותו, טוב. לא הבנתי. מה לא שומע? דגים? למי? חמותו, לכן קוראים לה נסיכת הנילוס. טוב, רבותיי, בואו נשאיר את זה לזמנים אחרים. מה שנוגע אלינו, התורה מזכירה את כל הבהמות, החיות והעופות, מה שמותר לאכול, מה שאסור לאכול. ואחרי שהתורה גמרה לעסוק בענייני בעלי החיים, התורה מתעסקת בטומאת האדם. דבר ראשון, טומאת האישה בטומאת לידה, ובהמשך עוסקת התורה בתורת הצרעת. צרעת הגוף, צרעת הבגד, צרעת הבית. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, וזה באמת שאלת המדרש, למה התורה התחילה בפרשת ויקרא, התורה מתעסקת עם אדם,
אדם כי יקריב מכם, מתחילים לעסוק בקורבנות של בני אדם. וכך זה גם בהמשך בפרשת צו, דיני הכהנים בהקרבת הקורבנות. בפרשת ויקרא התורה מתעסקת בקורבנות, ואילו פרשת צו הדינים של הקורבנות לכהנים. אחרי שגמרת עם זה, מה צריך להיות? התורה הייתה צריכה להמשיך לעסוק בתורת אדם. התורה עצרה, עברה לעסוק בענייני בהמות, מה מותר לאכול, מה אסור לאכול, והתורה חזרה לעסוק בענייני טומאת אדם, איש ואישה. והשאלה שנשאלת היא, למה עברנו מאדם לבהמה, ומבהמה חזרנו לאדם? תגמור את תורת האדם, האדם נזר הבריאה, תגמור איתו, ואחרי זה תגיע לעסוק בתורת הבהמה. זו השאלה. אם רוצים להעצים את השאלה, אפשר להשתמש ברעיון נפלא של רבי צדוק הכהן מלובלין, במחשבות חרוץ. כותב רבי צדוק הכהן מלובלין שבצווארו של האדם ישנם שתי צינורות. צינור אחד הוא קנה וצינור אחד הוא ושת. וידוע לכולם שבהמה ניתרת בשחיטת הסימנים, קוראים לזה סימנים אצל הבהמה, והסימנים האלה, אומרים רבותינו, זה גם הסימנים לאדם. מה הסימנים לאדם? מה האדם מכניס לפה ומה האדם מוציא מהפה. כי הוושת זה מה שהאדם מכניס לפה, והקנה זה מה שהאדם מוציא מהפה. אז החלוקה הזאת של הקנה והוושת זה שני החלוקות של מה האדם מכניס ומוציא. פרשת שמיני עוסקת התורה במה האדם מכניס לפה. בהמה מפרסת פרסה מעלת גרה, אותו תאכלו. אז הם אלה, זה אוכל. ממילא דבר אחר שלא, אתה לא אוכל. אז כל הדינים שנשים מסביב לאכילה נמצאים שם. אז התורה עוסקת דבר ראשון בעניין הוושת. רק בפרשת השבוע שלנו עוסקת התורה בעניינים שקשורים לקנה. מה האדם מדבר? מה האדם מוציא מהפה? ומילא כל אחד שואל את עצמו, מה יותר חשוב? מה האדם מכניס לפה או מה האדם מוציא מהפה? כל אחד מבין שעניין הנשימה הוא הרבה יותר חשוב. הדיבור זה מקור האדם. והיה אדם לנפש חיה, אומר התרגום, לרוח ממללה. הדיבור של האדם הוא העיקר. אם הדיבור הוא העיקר, היה הרבה יותר מתאים שהתורה תעסוק קודם כל בעניינים של הדיבור, אדם שמדבר דיבור רע, לפני שהתורה תכניס מה האדם מוציא מהפה. טוב, זו שאלה שאפשר לצרף את זה לשאלה של המדרש עצמו. אומר המדרש תשובה, תשובה מעניינת. אתה יודע למה תורת האדם, תורת הטומאה של האדם נאמרה לאחר בעלי החיים? כי בבריאה קודם כל נבראו בעלי החיים ובסוף האדם. בבריאה קודם כל ביום חמישי נבראו הדגים, נבראו העופות, ביום שישי נבראו הבהמות, נבראו החיות, אחרי זה בשעה שביעית של היום נברא האדם. אז כשם שתורת הבהמה ותורת החיה והעוף נבראו לפני האדם, ככה נתפרשה תורתם גם קודם. אז התורה קודם כל עוסקת בפרשת שמיני בענייני הבהמות, החיות והעופות, ופרשת השבוע בתורת האדם. זה תירוצו הנפלא של רבי סמלאי. טוב. בא הספר באר יוסף לרבי יוסף סלנט ושואל שאלה. מה השאלה שהוא שואל? אני רוצה קצת להעצים את השאלה שלו. הגמרא במסכת סנהדרין בדף למ"ח שואלת הגמרא שאלה, למה נברא האדם אחרון למעשה בראשית? למה האדם באמת נברא אחרון? לפניו נבראו הדגים, נבראו לפני הבהמות, לפניו נבראו החיות, למה הוא נברא אחרון? הכל היה מוכן. זה התירוץ היחיד שאתה מכיר או שיש איזה עוד אופציה? יתוש קדמך. יש עוד תירוץ? אז הגמרא מביאה כמה תירוצים. תירוץ אחד אומר את הגמרא, שהמינים לא יגידו שהיה לקדוש ברוך הוא שותף למעשה בראשית. אם תברא אותו ביום השני, אז תגיד יש לו שותפים. ככה, הוא נברא האחרון, לא היה לו שותפים. טוב, תשאלו אותי מהמלאכים, אז למה המלאכים נבראו ביום השני? גם שם אתה יכול להגיד שיש שותף לקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. מה התשובה? אדם נברא יחיד, אז אתה יכול לתת לו תואר של אלוקות. למה? אתה יכול להגיד, כמו שיש אלוהים למעלה, הוא האדם הוא האלוהים למטה. אז כביכול נתת לו אלוהות, נתת לו כוח. מלאכים לא נברא בודד. מלאכים נבראו בבת אחת כמויות, אז זה לא שותף למעשה בראשית. כשאתה אומר שהאדם נברא יחידי, אז כמו שיש אלוקה למעלה, יש אלוקה למטה. תגיד שיש לו כוחות. לכן הוא נברא האחרון, שלא יגידו יש שותף לקדוש ברוך הוא למעשה בראשית.
תשובה שנייה, אומרים חז"ל, הזכירו את זה פה, שאם אדם יזוח עליו דעתו, יגידו לו יתוש קדמך. למה בחרו דווקא יתוש? אפשר להגיד לו, אני יודע מה צפרדע קדמך, למה יתוש? כי היתוש חז"ל מכנים אותו בשם בריאה קלה. הדבר שהוא בריאה קלה, למה? אומרת הגמרא, הוא אוכל ולא מוציא פסולת. כך מספרת הגמרא שם בגיטין לגבי טיטוס, שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, אתה חזק בים, בוא תעלה ליבשה, נראה אותך שם. אמר, נעלה ליבשה, נשלח לך בריאה קלה, לא תחמושת. אני שולח לך ג'וק קטן כזה, מכניס לך אותו למוח, יקדח לך בלק אנד דקר, אתה תראה בדיוק מה נעשה לך. פירוש דבר, זה נקרא בריאה קלה, לכן אומרים לו יתוש קדמך. תירוץ נוסף, אומרים חז"ל, שאדם יבוא לעולם, ימצא את הכל מוכן. הכל מוכן, הוא בא לעולם, מוצא את הכל, הכל מוכן. הזכרנו בשבוע שעבר את הפסוק הזה למי שזוכר. חצבה עמודי השבעה, טבחה טבחה, מסחה יינה, הפרחה שולחנה, דורשים חז"ל, שבעה. חצבה עמודי השבעה אלה שבעת ימי בראשית, טבחה טבחה התחיל בהמות כדי לסבוח, מסחה יינה הכין לו לשתות, הפרחה שולחנה הביא לו ירקות, פירות, הכל מוכן. הוא בא לעולם, מצא את הכל מסודר. אלה דברי חז"ל בגמרא מסכת סנהדרין דף ל"ח. שואל באר יוסף שאלה עצומה. שם חז"ל אומרים למה נברא האדם אחרון למעשה בראשית. יש לך סיבה. בגלל ששם זה נעשה, לכן התורה גם כאן אתה כותב אותה בצורה הזאת. די, האדם נברא. כבר יש שלשול קדמך, כבר יש יתוש קדמך, כבר יש מוכן לסעודה, הכל כבר מוכן, הכל בסדר. אחרי שבראת את האדם, למה אתה חוזר קודם כל עכשיו לדבר על בעלי חיים ואחרי זה האדם? די, האדם כבר נברא. אם האדם נברא, אז מה צריך לעשות? הראשון שמתעסקים איתו זה האדם, נזר הבריאה. מה התשובה שענית שם על חז"ל? למה האדם נברא אחרון? מביאים חז"ל כמה תשובות. התשובות שלהם רלוונטיות לגבי בריאת האדם. עכשיו אתה מדבר אחרי בריאת האדם, קבלת התורה. אז למה אתה לא מתעסק קודם כל באדם, ואתה מתעסק קודם כל בבעלי חיים? שאלת הספר בר יוסף, שאלה נפלאה. אני רוצה לעבור לשאלה הבאה שלו. שאלה נביא יפהפייה. בעלי החיים, מתחילתם ועד סופם, אתה יודע מי טמא ומי טהור. תשאל כל ילד, שה? מה דינו? טהור. שור? טהור. גדי? טהור. עד? טהור, אתה יודע. יש 10 בעלי חיים טהורים, אתה יודע את השמות שלהם, יש לך 7, יש לך 7 בעלי חיים שהם מבויתים, ו3 חיות, ביחד 10 בעלי חיים, בעל הטורים כותב שהם מכוונים כנגד 10 הדיברות. מה הקשר של בעלי חיים נגד 10 הדיברות? בשביל זה צריך ללמוד קצת כמה וכמה יסודות, אבל לא זה הזמן שלנו. אלה הדברים שכתוב. טוב. בעלי חיים טמאים מהתחלה ועד הסוף. אין שינויים. סוס טמא מהתחלה ועד הסוף, חמור טמא מהתחלה ועד הסוף, היפופוטם מהתחלה ועד הסוף, חזיר. חזיר אולי דווקא לא. חזיר, יש מדרש שאומר שעתיד הקדוש ברוך הוא להחזיר את החזיר. למרות שהיפה תואר כותב במדרש לא היה ולא נברא, אין כזה מדרש, וכותב הבני סוסחור כותב שאין כזה מדרש, לא היה ולא נברא, הוא לא יודע מי הביא את זה, אבל אור חיים הקדוש, מה לעשות, אור חיים הקדוש פרשת שבוע שעבר על החזיר, כותב את זה אור חיים הקדוש מפורש, שיש כזה מדרש, כך הוא אומר, יש מדרש כזה, והחזיר עתיד לחזור, כך הוא כותב, הנה, כותב כאן אור חיים הקדוש, על דרך אומרם, למה נקרא שמו חזיר, שעתיד להחזיר, לעתיד להחזיר להיות מותר, כך הוא מביא כאן, לעתיד לבוא החזיר להיות, יהיה מותר. איך יכול להיות שהחזיר יהיה מותר? הרי אתה אומר כל יום, אני מאמין באמונה שלמה שזאת התורה, לא תהיה מוחלפת ולא תהיה תורה אחרת. אז מאיך החזיר? אם התורה שבוך אומר שמי שמעלה גרה או מפריס פרסה, אחד מהם, הוא לא טהור, והחזיר כידוע לכולם, הוא מפריס פרסה ולא מעלה גרה, אז איך הוא בעתיד לבוא יהיה בהמה כשרה? שאלת הרמה מפנו, והרמה מפנו אומר תשובה, תשובת הרמה מפן אומר לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יעשה לחזיר שהוא יהיה מעלה גרה. לא שאתה הולך להתיר חזיר שהחזיר יהיה רק סימן אחד, לא. לעתיד לבוא החזיר יהיה מעלה גרה. נו, אם החזיר יהיה מעלה גרה זה כבר לא חזיר. אז זה כבר לא חזיר. עתיד להחזיר את החזיר. אם אתה אומר לעתיד את החזיר אז פירוש דבר שאותו דבר וזה לא ייתכן. אומר רמה מפן או לא, הוא יביא לו מנוע שהמנוע שלו יחזיר לו את המעלה גרה. טוב, רבותיי, שואל הספר בר יוסף שאלה נפלאה. מההתחלה ועד הסוף, אתה יודע חמור טמא, סוס טמא, היפופוטם טמא, אריה טמא, אתה יודע גדי טהור, שה טהור, פרה טהורה, אתה יודע. למה היצור היחיד בבריאה, היצור היחיד בבריאה, קוראים לו אדם? אתה פעם לא יודע מה המצב שלו. פעם הוא טהור,
פעם הוא תמה, פעם הוא תמה ליום, פעם הוא תמה ליומיים, פעם הוא מתמה את המושב שלו, פעם הוא מתמה את המשקב שלו, פעם אתה מתמה, אפילו אתה לא מושב ולא משקב, נכנסת אליו הביתה, והוא נמצא בתוך אוהל, אתה נתמק איתו באוהל, לא נגעת בו, לא התקרקת אליו, נכנסת איתו לתוך הביתה, אתה תמה. פעם אתה תמה יום אחד, פעם אתה תמה שבוע, פעם אתה נתמה שבוע, ואתה צריך הזעה של שלישי ושביעי, ואחרי זה אתה צריך גם דם של, אחרי זה אתה צריך גם אפר פרה. מה זה, מה זה היצור הזה, הוא שואל. עולה יורד, עולה יורד, עולה יורד, חודש ככה, שבוע ככה, חודשיים ככה, שלושה חודשים ככה. למה אין תהליך? זה אתה יודע מתחילתו ועד סופו טהור, חזיר אתה יודע מתחילתו ועד סופו טמא, אין זיגזוגים. אין שבועיים הוא יהיה טמא פתאום הכבש, חוזר בחזרה, אין מושג של חזיר פתאום נהיה טהור. אין דבר כזה. מההתחלה ועד הסוף כל הזמן הוא אותו מצב. אין שינויים. למה האדם הוא כזה מין יצור משונה? שפעם הוא טמא ופעם הוא טהור, פעם הוא זב ופעם היא נידה, ופעם היא יולדת ופעם הוא מצורע, ופעם הוא מטמא את עצמו בתאומה קלה ופעם בתאומה חמורה, ופעם הוא תממת, ואחרי שהוא תממת הוא צריך הזעה במי חטאת בשלישי ושביעי, ואחרי זה איפה פרה אדומה. למה אדם, אתה לא יכול להגיד קו אחד, מי הרגע שהוא נולד, הרגע שהוא מת, בדיוק עם עושה, הוא טהור מהתחלה ועד הסוף, לא משנה איפה הוא ישב, לא משנה איפה הוא עמד, לא משנה מה הוא אכל, לא משנה מי נגע בו, לא נכנס מי נכנס אצלו בדיר, לא משנה אם בדיר היה כבש אחד מת, שום דבר לא, לא מעניין אותך. הוא טהור מהתחלה ועד הסוף, טמא, הוא טמא מהתחלה ועד הסוף. למה האדם הוא יויו? פעם טמא, פעם טהור, פעם... שאלה יפהפייה של הספר בר יוסף. התשובה שלו מדהימה. מקור הדברים קדם לו יהודי בשם הרב אברהם דוף פלם. נבלה כשהיא מתה, אני מדבר בחיים. בחיים, האדם, אדם שהוא מת, ודאי שמתמה. מדבר בחיי חיותה של הפרה, היא ברוך השם לא תמאה, גם אם נכנס מצורע לדיר שלה, וגם אם פרה אחרת נהייתה משוגעת, כל לא משנה לה שום דבר. היא ממשיכה להיות תורה, אין שינויים. והאדם, כל הזמן, נמצא במצב עולה יורד, עולה יורד. מה זה, מה התופעה הזאת? שאלה מאוד יפה. התשובה שלו לקוחה מספר של הרב אברהם דוב פלם. אני לא יודע אם הציבור מכיר את היהודי, הוא היה תלמידו המובהק של המגיד מדובנה, הוא גם מהדיר הספרים שלו. יש לו ספר שנקרא שמן המור, זה הספר. על השמן המור יש שתי פירושים, מור ועלות ועוד ספר אחד. הספר הזה כולל בסך הכל שלושה מאמרים, זה כל הספר. שלושה מאמרים, 250 דף. בספר הזה שלושה מאמרים, במאמר שנקרא מאמר השמיים החדשים בפרק ג' כתוב יסוד, והספר בר יוסף גם שולח לשם. עיין מה שכתב שם ותראה ברוב נחת, פניתי לשם ורביתי הרבה נחת. אני רוצה בעזרת השם להסביר את היסוד באופן נפלא. כשהקדוש ברוך הוא אמר בתחילת הבריאה נעשה אדם, למי הקדוש ברוך הוא פנה? אומר רש"י למלאכים. אומרים חז"ל, מכאן תלמד שיהיה הגדול נמלח בקטן. הוא פנה למלאכים, אבל מכאן תלמד כלל. הנה הקדוש ברוך הוא פנה למלאכים. לא שהוא היה חייב לעשות מה שהמלאכים אמרו, כי המלאכים היה להם ביניהם מחלוקת אם לברוא את האדם או לא. אתה לא חייב לשמוע להם, אבל תתייעץ איתם. זה דברי רש"י. הזוהר הקדוש אומר פירוש אחר בנעשה אדם. אומר הזוהר, הקדוש ברוך הוא התברך שמו לאחר שהוא ברא את כל הנבראים, כולם. ברא את הבהמות, החיות, העופות, הדגים, כולם נבראו, כולל מלאכים ביום השני. הוא קרא לכל הנבראים, כולם, ואמר, כולם פה? כולם פה. כל אחד מהנבראים שפה נותן גן, שם פה על הרצפה, ואני הולך לברוא את מכל הגנים של כולכם, אני הולך לברוא אדם. נעשה אדם, למי הוא אמר? לכל הנבראים בבריאה. הזוהר בריא ממנה. כל הנבראים כולם, כל אחד נתן. הסוס נתן גן, החמור נתן גן, הסוס נתן, הגסה נתן גן, השור נתן גן, כל אחד נתן משלו, גם הנחש נתן וגם הנמלה נתנה, כל אחד נתן, ומזה מה עשו? מזה ברור בן אדם. אבל גם המלאך נתן, המלאך שנברא ביום השני, גם הוא נתן גן. פירוש הדבר שכולם נבראו בחטיבה אחת, ונעשה מזה אדם. נעשה אדם ממי? מכל הנבראים כולם. אומר הרב פלם בספר שלו, מתי נאמר
שהקדוש ברוך הוא ראה את העולם, והנה טוב מאוד, מתי זה הגיע לטוב מאוד? אומר הרב לם, טוב מאוד נהיה מתי? אחרי שכולם נתנו מכוחם, כולם נתנו מכוחם ונעשה, ויומר ויאר אלוקים את כל אשר עשה. והנה, טוב מאוד. מתי קיבל טוב מאוד? שהקדוש ברוך הוא לקח את כל הנבראים ועשה מהם אדם, זה נקרא ויאר אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. רבותיי, אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. תנאים גדולים שולחים אותנו לבעלי חיים. לא רק תנאים. שלמה המלך, החכם מכל האדם, מה אומר לנו? לכן נמלה עצל. למה שאני אלך לנמלה? הנמלה באה אליי, אני לא צריך ללכת אליה. מור השם הם באים, אלה המרססים נהנים מזה שהם באים. למה אתה שולח אותי לך לנמלה עצל? הוא שולח אותי ללך תראה נמלה, בראבו. הוא שולח אותי לנמלה, חנניה, מישאל ועזריה לא ידעו מה לעשות. הם לא יודעים מה לעשות. מה עושה אחד שלא ידע מה לעשות? לוקחים קל וחומר ממי? צפרדים. למה אתה צפרדע? למה אתה לקחת קל וחומר מהצפרדים? רבי יהודה בן תמה אומר, משנה באבות, קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כארי. למה? למה יצטרך לרוץ כמו צבי אם אני יכול ללכת כמו צב? למה? כל אחד קלק ממך. או, היות ויש לי צבי, ויש לי גם נשר, ויש לי גם אריה, אז אני יכול להגיד. אז שהמשנה הגמרא במסכת עירובין בדף קוף אומרת, אלמלא ניתנה תורה, היינו לומדים צניעות מחתול, וגזל מנמלה, ואריות מיונה, ופיוס מתרנגול. למה? למה שנלמד מהם? מה התשובה? יש לך את הגנים שלהם. יש לך גנים. אז אם יש לך את הגנים, אתה יכול לקחת מהם. תהיה זריז כמו נמלה, תהיה צנוע כמו חתול, אתה יכול לקחת את התכונות שלהם. תהיה רחמן על הילדים שלך כמו נשר, ותהיה אכזרי על הילדים שלך כמו עורב. פירוש הדבר, אומרת הגמרא, תהיה רחמן כמו נשר. אבל לפעמים קבוצה סדורות או טלטלים שחורות כעורב, אומרת הגמרא, פעמים שאתה צריך להתאכזר על הילדים שלך כמו עורב. פירוש הדבר שהאדם ממה משוכלל? מהכל ביחד. הכל יש בו. אתה אומר למישהו, תשמע, אתה חמור? זה נכון? זה נכון? אבל אתה יכול להגיד לו, תשמע, אתה גם אריה. גם זה נכון. הכל נכון, כי יש לך את כל הגנים נמצאים בתוכו. אז הכל נמצא שם. רבותיי, נפלא. ועל כולם ביחד, אומר הרב לם, אמר הקדוש ברוך הוא, ויאר אלוקים את כל אשר עשה, שהוא כלל בתוך האדם את הכל, וקרא לזה טוב מאוד. ההשלמה הזאת נקרא טוב מאוד. הגאון רב אלחונון וסרמן, השם יקום דמו, מסביר עם זה את הפסוק שאמר אברהם אבינו, רק אין יראת אלוקים במקום הזה, והרגוני. שואל רב אלחונון וסרמן, למה, מה קרה? למה אין יראת אלוקים והרגוני? או מביא רב אלחונון וסרמן את הזוהר הזה שאמר נעשה אדם, וכלל בתוך האדם את כל הנבראים כולם. אומר רב אלחונון וסרמן, שאתה הולך בספארי, ואתה נכנס ליד הכלוב של הטיגרישים, ליד הכרוב שאני לא יודע מי שמה, נמרים. אתה רגוע, למה אתה רגוע? הם בכלוב. הם בכלוב, אתה בחוץ. מה היה קורה אם היו משתחררים, שתיים, שלושה טיגרישים, והיו יוצאים לטיול באמצע הפארק, מה היית עושה? לא, היית כבר, אתה נמצא בפנים. אתה נמצא בפנים, מה אתה עושה? אז היית נהיה קל כנשר. אף למעלה על אחד העצים, יושב שם כמו טיגריס. יושב למעלה ומסתכל כל מה למטה, מה? מה איתו עם הבר מינן הזה? אז למה אתה מסתובב כל כך רגוע בתוך הגן חיות? כי הוא בכלוב. אומר רב אלחונון וסרמן, אדם נייד הוא גן חיות נייד. כשאתה רואה מולך בן אדם, אתה רואה מולך גן חיות, אומר רב אלחונון וסרמן. מה הסורגים שסוגרים את הגן חיות? יראת שמיים. עירת שמיים זה הסורגים של הגן חיות. אומר אברהם אבינו, רק אין עירת אלוקים במקום הזה, והרגוני. פירוש הדבר, אתה עובר מולך, מגיע אריה טורף. מאיפה אתה יודע שהוא אריה טורף? כי אם אתה תיקח לו את החנייה, אתה יודע מה יכול לעשות לך? בדיוק מה שעושה אריה לזברה. אין לו שום סנטימנטים. ברגע אחד, אתה איננו פה. מה זה? זה אדם בלי עירת שמיים, זה פירוש הדבר.
אז למי יש יראת שמיים? איך נוצר יראת שמיים באדם? כי בנעשה אדם הכניסו גם המלאכים את הכוח שלהם. הקדוש ברוך הוא פנה למלאכים ואמר, נעשה אדם, גם אלה שנבראו ביום שני נותנים את החלק שלהם. איזה חלק נטו המלאכים? את החלק של מלאך. ממה בנוי מלאך? ממה בנוי מלאך? מיראה הוא בנוי. ממה יוצא נהר דינור? מזעתן של חיות, אומרים חז"ל. המלאכים רואים את הקדוש ברוך הוא, מזיעים כל הזמן. הם כל הזמן רועדים מפחד. נתן לך הקדוש ברוך הוא את המלאך בתוכו, המלאך מייצר בך יראת שמיים. זה מה שנמצא בתוכו. אומר אברהם אבינו, רק אין יראת אלוקים במקום הזה, והרגוני. מה, מה? כן, ודאי. אבל לא משנה, אתם מדברים שם עד במצרים, כי עד הרבה. כי במצרים אין להם מלאך. אצל יהודי יש מלאך, אצל מצרים אין מלאך. לכן הוא אמר, אין יראת אלוקים במקום הזה, והרגוני. אם ככה בסייעתא דשמיא, למדנו כאן את היסוד הראשון של הרפל"ן, ביחד עם היסוד של הבאר יוסף. רבותיי, עוד נקודה אחת. מביא הספר באר יוסף את דברי רבי חיים מוולוז'ין בנפש חיים. אומר רבי חיים מוולוז'ין בנפש החיים, דע לך, בשעה שהקדוש ברוך הוא ציווה על אדם הראשון לא לאכול מעץ הדעת, לא היה לאדם הראשון יצר הרע. הרמב"ן כותב שהיצר הרע איפה היה? בחוץ. איפה היה בחוץ? איפה היה? בתוך העץ. בתוך העץ, שם היה היצר הרע. שנאמר, עץ הדעת טוב ורע. אומר הרמב"ן בפרשת בראשית, אדם הראשון היה בבחינה של מה? כמו השמש והירח שפועלי אמת, שפעולתם אמת, כמו שהשמש אין לה רצון לזרוח יום אחד במערב ולשקוע במזרח, ככה אין לה דבר כזה, שיש לה רצון לזרוח במערב לשקוע במזרח. אין לה רצון כזה, למה? בתנו לה מסלול, אמרו, זה המסלול, אין שינוי. ככה היה אדם הראשון לפני החטא. איפה חל השינוי? איפה השתנה? באכילה מעץ הדעת. ברגע שאדם אכל מעץ הדעת, התערבו בו בבת אחת, טוב ורע בבת אחת. אומר רבי חיים מוולוז'ין, ומאז אין מעשה טוב מושלם ואין מעשה רע מושלם. בכל מעשה טוב מתערב רע, לא חייב להיות רע. יכול להיות שמתערב נגיעות, יכול להיות שמתערב בזה תאוות הפרסום, יכול להיות שמתערב בזה הרצון למצוא חן, יכול להיות הרבה דברים, לא חייב להיות רע. למרות שכל זה רע, אין מעשה טוב נטו, אין מעשה טוב נטו, לכאורה. גם אין מעשה רע נטו. בכל רב יש לך נקודה אחת של טוב, נקודה. רוצים דוגמאות? רמב״ם. רמב״ם בפירוש המשנה יש מסכת מקס, אומר הרמב״ם. גמרא בעבוד אזורי. מספרת הגמרא שרבי יוסי מקיס מחלה. הגיע רב חנינה בן טרדיון לבקר אותו. גמרא מסכת עבודה זרה דף י"ח. שאל אותו, תגיד לי, מה אני לחיי העולם הבא? מה אני לך, תגיד, מה אני לחיי העולם הבא? מה זאת אומרת, מה חלומה? גמרא כמה שורות קודם אומרת, שרבי יוסי בקיסמה נזף ברב חנינה בן טרדיון. אומר לו, אתה לא יודע שהאומה הזו מן השמיים היא מלכוה, אתה לא יודע שהאומה הזאת, רומי נבחרה על ידי הקדוש ברוך הוא, ואתה הולך ומקיל קהילות הרבים, תמהני, אם לא ישרפו אותך בספר התורה עמך. אומרת הגמרא, שאל אותו רבי חנינה בן טרדיון, רבי, מה אני לחיי העולם הבא? תגיד, יש לי חלק לעולם הבא, מה זאת אומרת? אתה מדבר פה על התנא? מה אני לחיי עולם הבא? אתה לפני רגע אומר, מוכן למות על קידוש השם בשביל למסור תורה. מה אתה לחיי עולם הבא? איזה שאלה זאת בכלל? אמר לו, מה, יש לך כלום מעשה טוב בא לידך? עשית משהו טוב? הוא אומר, כן, תראה מה קרה לי. אני גזבר צדקה. הגמרא קודם, עמוד קודם, מדברת על חנינה בן טרדיון. הוא אומר, הוצאתי מהכספומט 1,500 שקל, שמתי בכיס, וזה היה לפני פורים, קניתי לסעודת פורים, הוצאתי 1,500 שקל בשביל לקנות בקר, בשביל לקנות קרפלח, בשביל לקנות כל מה שצריך, דג שלם, דג של הילה, הכל קניתי, הוצאתי 500 שקל. בא אני אחד ביקש כסף, נתתי לו 1,500 שקל. במקום לתת לו מהצדקה, נתתי מהכיס שלי. מה הייתי צריך לעשות אחרי שנתתי לו את 1,500 שקל שלי? מה הייתי צריך לעשות? אני גזבר צדקה. מאיפה צריך לקחת את זה? להוציא את השקית של ה... דקה, ולתת לו. לא זה מה שעשיתי. מה עשיתי?
הוצאתי את שלי, נתתי לו, וגמרנו, לא הוצאתי את זה מהכיס של הצדקה. ולא ככה? מחלקך יהיה חלקי מגורלך. כזה דבר עשית? פשי! אתה, הלוואי ואני אהיה לידך בגן עדן. הרמב״ם בפירוש המשנה את מסכת מכת פרק ג' כותב הרמב״ם. מכאן ראיה שכרטיס הכניסה לעולם הבא צריך מעשה אחד נקי. רוצו הקדוש ברוך הוא לזעקו יסס ישראל. לפיכך היא באה להם תורה מצוות. למה? כי תחיה 100 שנה בעזרת השם. ו613 מצוות, מתוכם אני לא יודע כמה שייכים אליך, 250, אולי ייפול לך אחד נקי במשך 100 שנה. אם ייפול לך אחד נקי ב100 שנה, יש לך כרטיס כניסה לעולם הבא. זה הכרטיס כניסה לעולם הבא, כך מוכיח הרמב״ם. רבותיי, שאל אותו, כלום מעשה בא לידך, יש לך מעשה אחד נקי? אומר, כן, אף אחד לא ראה, ביני לבין קוני, הוצאתי עם הכספומט 1,500 שקל, בטעות נתתי את זה לעני, כי חשבתי שזה כסף של צדקה, אחרי זה התבאש שזה שלי, לא גביתי בחזרה, נתתי לו את הכל, צ'י, זה מעשה, בראבו. הפירוש הזה הוא עליבא דה הרמב״ם. יוצא רבותיי שצריך להיות מעשה אחד נקי. מה, אין לנו מעשים נקיים? אין לנו מעשים נקיים? צריכים לחיות 100 שנה כדי להוציא נקי? פירוש הדבר שכל מעשה שאנחנו עושים, יש חשבונות. יש חשבונות, דקות מן הדקות, ממש מה שנקרא. דק, דק, עדיין נבדק, ממש דק. אני עושה את המעשה הזה כדי שיראו אותי, אני עושה את המעשה הזה כדי לקבל שכר, אני עושה את המעשה הזה כדי למצוא חן בעיני מישהו. כל מיני מחשבות, מחשבות שונות. המעשה טוב, התפללתי. אבל למדתי 18 יותר ארוך, כיוון שעכשיו הראש ישיבה של הבן שלי נמצא פה. הוא בא לראות איך אני... שיראה שאבא של הבחור מתפלל ארוך. ואני עומד אחריו, הוא יצא לעשות עושה שלום, הוא יחכה 3 דקות. ידע שאני יותר צדיק ממנו. למרות שהוא כבר גמר את אבינו מלכנו, וגמר את אני מאמין באמונה שלמה 3 פעמים, ואמר את 6 הזכירות, ויודע את שיר השירים בעל פה, גם את זה הוא גמר. הוא עדיין עושה ככה. אמר, כדי שהוא יראה, האבא של התלמיד שלך מתפלל יותר ארוך ממך. הכל לשם שמיים! שם שמיים! אבל שידע. זאת אומרת שגם מעשה טוב, יש לו נקודות. רבותיי, גם מעשה רע, יכול להיות לו נקודות חיוביות. גמרא מסכת ברכות, אומרת הגמרא. אחד הולך לגנוב. לפני שהוא הולך למרזב, מה הוא אומר? ירצו מלפני אבינו שבשמיים. שהזקנה תישן. בעזרת השם, ושהכסף של הביטוח לאומי עדיין לא בזבזה אותו. וירצו שאם יתפוס אותי אחד השכנים, והתקשר למשטרה שהשוטר יישן גם הוא. ברוך השם, אם אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, אז למה אתה הולך לגנוב? מה זאת אומרת למה? השתדלות, לא? כל אחד עם הפרנסה שלו? נו. אז הוא עושה מעשה גניבה. עושה מעשה גניבה, ומעשה הגניבה הזאת, את מי הוא משתף? את הקדוש ברוך הוא ביחד איתו. רבותיי, מעשה גניבה עם הקדוש ברוך הוא. ואם אחד הולך לעשות משהו בוכתה, לא מסכנה 2,500 שקל, הולך לעשות וואחת מכה, כמה מיליונים, וזה מעשה תרמית, מה הוא אומר? היא רצון לפניך עם ראשם, אני לא מקפח, תעזור לי, תקבל 30%. אני משלם, אני בונה לך בית כנסת, רק תן לי את עסקת הצוללות, ואני מסדר לך את הכל. מסדר את הכל, פירוש הדבר, שגם שהוא חושב על רע, הוא כבר חושב בתוכו. אני לא כזה מושחת, גנב, אבל נותן הרבה צדקה. אני בסדר. פירוש הדבר שגם מעשה רע שבן אדם עושה מעורב בזה טוב. פירוש הדבר מאז חטא אדם הראשון, אומר נפש חיים, העץ הדעת טוב ורע, כל טוב נערב בו רע וכל רע נערב בו טוב, והכל מעורבה ביחד. לאחר הדברים האלה בא הספר בר יוסף ואומר תירוץ נפלא. פירוש הדבר שאדם נברא אחרון למעשה בראשית. למה? כי נבראו בו כל הבהמות, החיות והעופות, יש לו הכל. והכל מעורב בו, טוב ורע. הנשר תמיד רחמן. העורב תמיד אכזרי. החזיר תמיד מתבוסס בזבל. לכל אחד יש מידה. החתול הוא צנוע, לכל אחד יש מידה. מה אומר הקדוש ברוך הוא? נעשה אדם. ניקח את האדם מכל הנבראים כולם, ניתן לו כוחות של מלאך עם נשמה שמתחת כיסא הכבוד, וניצור בן אדם שמורכב ממה? מכל הג'ונגל עם נשמה, עם חלק של מלאך ונשמה של הקדוש ברוך הוא. ומה תפקידו? לקחת החוצה את כל הדברים החיוביים שבבעלי החיים הטמאים,
כמו צניעות מחתול, כמו גזל מנמלה, כמו הריות מיונה, כמו פיוס מחתול, כמו מסירות נפש מצפרדע, הכל ביחד, ולדעת להוציא החוצה את המידות האלה ולהשתמש בהם. זה התפקיד של האדם בעולם הזה. אם ככה בסייעתא דשמיא הבנו למה האדם הראשון נברא אחרון למעשה בראשית. למה הוא נברא אחרון? כי אם צריך לתת לך את כל הכוחות של כל הנבראים כולם, אם צריך לתת לך את הכוחות של כל הנבראים כולם, אתה לא יכול להיברא ראשון. מי צריך להיברא? קודם כל, כל הנבראים נבראו, אחרי שכולם נבראו, אומר, עכשיו כולכם נוטים גן ומורים בן אדם. אומר הספר בר יוסף, עכשיו התורה הולכת לדבר על טומאה. התורה הולכת לדבר על טומאת צרעת. התורה הולכת לדבר על טומאת יולדת. מאיפה יוצא טומאה לאדם נזר הבריאה? למה כבש מתחילתו ועד סופו יכול להיות טהור? ולמה שור יכול להיות מתחילתו ועד סופו טהור? והאדם יש בו כל כך הרבה תהפוכות. מה התשובה? זה היה השאלה של רב שמילוי. הוא שואל, תגיד, למה אני האחרון, האדם האחרון למעשה בראשית? למה כאן בפרשה, בתומה, למה מגדילים מפרשת שמיני? מה התשובה? כי האדם מעורב מכל הכוחות. שקופץ לו החזיר החוצה, הוא נהיה תמי. שקופץ לו הנחש החוצה, הוא נהיה תמי. שקופץ לו עשה החוצה, הוא טהור. שקופץ לו השור, הוא טהור. פירוש הדבר, השינויים האלה שיש באדם, עולה ויורד, פעם תמי, פעם טהור, פעם תמי, פעם טהור. למה זה? כי האדם מורכב מכל הבעלי חיים. האדם מורכב מכל בעלי החיים, פירוש הדבר, יש לו חלק שהוא טהור, ויש לו חלק שהוא תמי. והמאבק בחיים שלו כל הזמן, להגביר את כוחות הקדושה על כוחות הטומאה, להוציא את כל הבעלי חיים הטמאים, להוציא מהם את הדברים החיוביים, ולמזה לבנות בן אדם. זה התפקיד שלו בעולם הזה. אלה הדברים הנפלאים של הספר בר יוסף, ביחד עם הספר שמן המור של הרב פלם. עם אלה הדברים, נוכל בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, לעבור לפתיחה של הפרשה. שימו לב, איזה מרגלית יפהפייה. עד עכשיו זה היה פתיח כדי להסביר את השלב הבא. רבותיי, אומרת התורה, פרשת השבוע שלנו, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר וטמאה שבעת ימים, כמי נידת בוטה תטמא. אומרת התורה, אישה שילדה שבעה ימים יטמאה טומאת נידה, אף על פי שדם לידה לא טמא, אנחנו היום לא יודעים להבחין מבחינתנו דם לידה טמא, אבל בזמנם דם לידה טמא שבעת ימים, וביום השמיני האישה ניטרת, תובלת ביום השביעי בלילה וניטרת. למה? אומרת הגמרא במסכת נידה, למה? כדי שלא יהיה מצב כזה שמגיעים לברית ביום השמיני, וכל הציבור שמח, ובאבא והאימא עצבים. כך אומרת הגמרא, מסכת נידה, דף למד א' כמדומני. פירוש הדבר, התורה אמרה לאישה לטבול שבעה ימים אחרי אבא. לידה והיא ניטרת. התורה מדברת על טומאת לידה. חכמים ידעו, בזמן בית המקדש ידעו. היום שאנחנו אין לנו כאלה מומחים גדולים, אז אסרו את זה. בזמן שהיה בית המקדש קיים, היו מומחים לעניין הזה, היום אין מומחים כאלה. והיות ואין כל כך מומחים, אז אמרו, כל דם נטמא, לא משנה אם זה דם של עדה, לא דם של עדה, כל דם טמא. טוב, אלה הדברים שכתוב כאן. רבותיי, ראיתי בספר אחד, שאלה, ספר. הספר הזה הוא הראשון שראיתי, אבל הוא כותב רעיון משלו, השאלה היא שאלה, כותב רעיון משלו. אחרי זה ראיתי בספר אמונת איתך, רעיון אותו שאלה עם הרבה יותר מובהר, והספר אמונת איתך אומר שכל הרעיון שהוא אומר עכשיו, לקוח מתוך הספר שנקרא שם משמואל. שם משמואל, פרשת השבוע. רבותיי, הספר אמונת איתך נמצא בפרשת שמיני. שאלה עצומה. שואל הספר אמונת איתך, שם מופיעים השאלות ברור יותר, ואותו אני מעתיק, אף על פי שראיתי בספר אחד קודם, אבל להיות ממנו ראיתי את רוב הרעיונות, אני מזכיר אותו. שואל הספר אמונת איתך, שאלה של השם משמואל. איך ייתכן להסביר דבר כזה, שאישה שילדה ילד בריא, חי ושלם, הופכת להיות טמאה בלידה? היא נגעה במת? היא נגעה במצורה? היא נגעה בצפרדי המתה?
היא נגעה בפרה מתה, היא נגעה בנבלה, במה? על מה אתה מטמא אותה? מה היא עשתה? הוטביה לעולם ילד בריא ושלם, חייל או חיילת ללגיונו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. מילא רחמנה ליצל אלוקים יצילנו, ילדה ולד מת, הבנתי? תמאה? אבל אם לא ילדה ולד מת, ילד בריא ושלם, חמוד, ילדה אותו, ילדת, תמאה? שואל הספר אמונת איתך, פריה ורבייה זו המצווה הראשונה לתורה. אומרת התורה, קיימת את המצווה הראשונה, פרובו, תמאה? אתה יכול להבין דבר כזה? שואל הספר אמונת איתך, תסביר לי. שלושה מפתחות ניתנו בידיו של הקדוש ברוך הוא. שלושה מפתחות. איזה מפתחות? מה נתן? חיים, מטר ולידה. שלושה מפתחות בידיים שלו. פירוש הדבר, מפתח הלידה בידיים שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, זה שלי. זה המפתח שלי, לא מסרתי לשום שליח, זה שלי. האישה הזאת יולדת הילד שלך, שאתה גזרת שיוולד, אתה, אתה אומר, ילדת? עכשיו את מאה. אם זה זכר שבוע, אם זה נקבה שבועיים. למה? מה קרה? רבותיי, שאלה נוספת. כל אישה, בשעה שהיא מעוברת, אומרת הגמרא במסכת נידה. העובר נמצא בימי אמו, בא מלאך ללמוד איתו. מלאך לומד איתו. את כל התורה כולה. איך אומר איוב, מתנני כי אחר קדם, הלוואי אני יכול לחזור בחזרה לרחם של אמא שלי. איזה כיף. יושב עם מלאך, לומד איתו, כל התורה כולה, כולל ניגלה, כולל ניסטר, כולל בבלי, כולל ירושלמי, כולל ספרי, כולל ספרו, הכל תואר הסכון, 9 חודשים. עם ילדה, הוא לומד קצת פחות. הילדה לא לומדת תלמוד בבלי וירושלמי. ילדה לומדת את ההלכות שלה. מה שמותר לה ללמוד זה תורה, זה נביא, פרקי אבות, הלכות שנוגעות אליה, הלכות שבת, הלכות השולחן, הלכות הבית, הלכות שנוגעות אליה, בסדר גמור. אז הוא לא נמצא את 9 חודשים, אצלה הוא נמצא רק 3.5 חודשים. בסדר גמור, אבל נמצא. שואל הספר אמונת איתך, האישה שהולכת סוחבת העובר ברחמה, מה יש בתוכו? בית כנסת נייד. מה זה אם לא בית כנסת נייד? בית מדרש, מי נמצא בתוכו? מלאך עם ילד, לומדים תורה. אז מה זה? זה בית מדרש. הולכת האישה 9 חודשים מבית מדרש, 9 חודשים. יצא המלאך החוצה, נסגר הבית מדרש, למה? כי התינוק עכשיו הלך לתינוק, יהיה מעיני הישוע, נסגר הבית מדרש, עכשיו את 100. 9 חודשים סחבה בית כנסת. 9 חודשים סחבה בית כנסת, למה את 100? שאלה כל כך יפה. נהדר. רבותיי, מובן השאלה. יופי, שואל פה התלמיד חכם עוד שאלה. למה לבן שבוע ולבת שבועיים? למה לא? אבל אנחנו נסביר את השאלה, השאלה שלך טובה. טוב, רבותיי. יש תשובה, מה? הלכתי הביתה כבר. לא, תירצתי, אל תשלם. רבותיי, אני אומר את התשובה. תשובה נפלאה. תשובה נפלאה, רבותיי, פלא מופלא. אתם יודעים מה התשובה? אומר הספר אמונת איתך, תשובה נהדרת, מבוססת על דברי האור החיים הקדוש, פרשת חוקת. שואל האור החיים הקדוש, למה יהודי ששוכב בר מינן בתוך חדר, ומישהו נכנס לחדר הזה, נטמא, כי מת מטמא באוהל. שוכבים 50 גופות של גויים, אתה נכנס לתוך החדר, מה דינך? טוב. צוחב שם אחד, קטן, רק עכשיו נולד כמה חודשים, מטמא באוהל. שוכבים שם 100 אנשים, מתים, גויים, לא מטמא באוהל. אדם כי ימות באוהל, אומרים חז"ל בגמרא, במסכת בבא מציעא, אתם קרואים אדם, ואין אומות העולם קרואים אדם. שואל אור החיים הקדוש, מה זה משנה? פה שוכב בן אדם על הרצפה, יש לו רמח איברים ושסה גידים, פה שוכב יהודי, יהודי אחד מטמא את כל הבית, 100 גויים לא מטמאים את... למה זה? אומר האור החיים הקדוש, תשובה נפלאה, רבותיי, להסביר את הדבר. אומר האור החיים, אם שואל לך משל, למה הדבר דומה? משל לשתי צנצנות. שתי צנצנות. אחת הייתה עם דבש, ואחת הייתה
עם זבל, פח אשפה, תפוח אדמה רקוב. יופי. נגמר הדבש בטינטנת, הוציאו את כל הדבש. הוציאו. מה נשאר? אתה לא יכול לרוקן את הכל. בדפנות, נשאר קצת דבש. על הקרקעית, נשאר קצת דבש. אתה יכול לגרד כמה שאתה רוצה. אבל יש מה לעשות. אתה לא יכול, תשטוף את זה עם אקונומיקה. ישר. והיה לך תפוח אדמה רקוב בטינטנת שנייה. שפכת את התפוח אדמה רקוב. מה נשאר למטה? יש נוזל כזה, מיץ שיצא. קח את שניהם, תשים אותם על דופן החלון. שים אותם בחלון. איפה יבואו יותר זבובים? בדבש או בתפוח אדמה רקוב? מאיפה אתה יודע? מאיפה אתה יודע? איפה יבואו יותר זבובים? יש פה מישהו זואולוג? בדבש או בתפוח אדמה רקוב? אומר האור החיים הקדוש, בודו קומנוסה! כל הג'וקים הברחשים יגיעו לדבש! כך הוא כותב, מעט יבוא לזבל. אומר האור החיים הקדוש, היהודי הוא צנצנת של דבש. למה היהודי הוא צנצנת של דבש? כי יש לו נשמה. הנשמה זו הדבש. ברגע שהצנצנת הזאת יצא הדבש, מי מגיע? כל כוחות התומה מתלבשים על הצנצנת. כל כוחות עצומה מתלבשים על הנשמה הזאת, על הגוף הזה ששוכב כאן. ולכן אסור לעכב לוויות. אחד הסיבות שאסור לעכב לוויות, למה זה? זה לא קשור לביזיון. זה קשור לעניין של התומעה שנדבקת, התמאים האלה, הכוחות האלה, עושים לאדם, לגוף, צרות נוראות. צרות נוראות, בעיקר לגברים. בעיקר לגברים. לכן צריך לקבור אותו משהו יותר מהר. שעה, שעתיים, שלוש, קבור וסגירו אותו בפנים. רבותיי, אומר החיים הקדוש, הכל מגיע איפה שהיה נשמה קדושה. היה שם דבש. בצנצנת של הזבל, הם לא מגיעים, למה? כי מתחילתו זה תפוח אדמה רקוב. אומות העולם תמאים מהיצירה שלהם, זה לא דבש. הצנצנת זה זבל. זבל, לא באים כוחות התומה לזבל. איפה הם באים? הם באים לצנצנת של הדבש, שם הם נמצאים. דברי אור החיים הקדוש פרשת חוקת. על פי זה אומר הספר אמונת איתך יסוד נפלא. דע לך הוא אומר שזה היסוד הגדול של לידה. מה זה לידה? אישה הייתה מעוברת בציווי הקדוש ברוך הוא. מקיימת פרו ורבו. האישה הזאת התעברה בציווי הקדוש ברוך הוא. למדה עם מלאך. היה בית מדרש. ולא רק שהיה בית מדרש. בלידה אומרים רבותינו למה נקרא לידה? כי הלידה זה חיבור של שתי מילים, ליד השם, זה לידה. לידה, האישה נמצאת ליד הקדוש ברוך הוא. עכשיו השתנה, עכשיו ליד הפידורל. אבל פעם, היה ליד הקדוש ברוך הוא, הלכו יד ביד עם הקדוש ברוך הוא ללידה. אישה יושבת על המשבר, זה השעה שהכי צריכה את הישועה של הקדוש ברוך הוא. אז לידו, אומר הספר אמונת איתך, כשזה יוצא החוצה, העובר יוצא החוצה, יצא בית כנסת, יצא ליווי של מלאך, כשהמלאך יוצא והבית כנסת יצא והקדוש ברוך הוא עזב, מגיע כוח תומה. למה? לרום גדולתה של האישה שסחבה בית כנסת 9 חודשים. לכן מה? ככל שהדבר יותר קדוש כשהקדושה עוזבת, באים כל כוחות התומה. רבותיי, כאן צצה ושאלה, שאלה של הרב. מה שאל הרב? למה לבן תמאים שבוע ולנקבת מאים שבועיים, על פי היסוד הזה שאמרנו שככל שהדבר יותר קדוש, הוא מושך יותר כוחות התומה, אז מה צריך להיות הדין? ששבועיים לשכר ושבוע לנקבה. למה? כי את הנקבה המלאך לא נמצא כל 9 חודשים. למה? כי הוא מלמד אותה רק מה שהיא צריכה ללמוד. כמה זמן זה לוקח? 3 חודשים. 4 חודשים, אם היא לא מבינה הרבה, 5 חודשים. נו, אז זה לוקח, אבל לא 9 חודשים. אין ללמוד ש"ס בבלי, ולא ירושלמי, לא ספרי ולא ספרו. אז אם המלאך היה 9 חודשים אצל הבן, אז כמה צריך להיות תמה? שבועי! אז למה הוא רק שבוע והגברת שבועי? עכשיו השאלה הרבה יותר חזקה, לא? אומר הספר אמונת איתך, זה שאלת התורה. וילדה זכר ותמה 7 ימים? למה? הרי בהמשך נקבה כמה זמן? 100? שבועיים, למה הוא שבוע?
אומרת התורה, בגלל שביום השמיני מול בשר עורלתו, יש ברית. אז מה יש אם יש ברית? מגיע מלאך אחר. איזה מלאך מגיע? אליהו נביא? מגיע אליהו נביא, אומר. מלאך אחד הלך לפני שבוע, אבל עכשיו מגיע מלאך חדש. המלאך החדש שבא ואומר אליהו, מלאך הברית, הוא מטיל אותה מהתומה של מה? של שבעה ימים נוספים. בגלל מה? בגלל שמלאך מגיע. אבל אישה שלא מגיעה למלאך, אז כמה זמן היא? שבועיים? אלה הדברים, אלה הדברים הנפלאים של הספר אמונת איתך. רבותיי, אלה הדברים, חשבתי לומר תירוץ נפלא, שימו לב. השם משמואל מביא את השאלה הזאת בשם אבנזר, בשם האדמור מקוצק. אחרי שהוא שואל למה אישה נטמאת, והוא עונה תשובה כי הנשמה עוזבת, וכשהנשמה עוזבת מגיע כוחות התומה, יש לו שאלה. איזה שאלה. תאימה לי, למה במוצאי שבת לא מקבלים כוחות תומה? למה שיקבלו מוצאי שבת כוחות התומה? כי בשבת היה לך נשמה יתרה. אם אתה אומר שהנשמה יוצאת, זה מביא תומה. אם מביא תומה, אז למה מוצאי שבת לא תמאים? אז הוא רוצה לומר שנשמה אחת יצאה ונשארה נשמה מקורית. נשארה נשמה מקורית, לכן התומה לא באה. כך הוא רוצה לומר. על פי הספר אמונת איתך זה הרבה יותר טוב. אם הוא אומר שביום השמיני מול בשר עורלתו, לכן מה לכן זה רק שבוע, מה אנחנו עושים במוצאי שבת? מיד שרים. אליהו הנביא, אליהו תשבי. מה קרה לך? מה פתאום אליהו הנביא? אומר אליהו הנביא, בכל מקום שנשמה אחת יוצאת, מי מציל אותך מהכוחות התומה? אליהו הנביא. יצא שבת, אתה מזמין את אליהו הנביא. פירוש הדבר, חוץ מהעניין של אליהו הנביא, שעכשיו הוא יכול לבוא לגאול אותנו, כי בשבת הוא לא בא, עכשיו יש לנו פשט חדש ביותר. הבנו? פירוש הדבר שכל התומה הזאת, תומת על ידה מה? בגלל שהקדושה עוזבה אותה. אומר אור החיים הקדוש הכל בשתי מילים. וידבר השם אל מוישה לאמור. דבר אל בני ישראל לאמור. פעמיים לאמור. למה? אני אומר את התירוץ השני. דבר אל בני ישראל בעניין זה, ואין אומות העולם בעניין זה. לזה אמר לשון לאמור, מראשון אמירות ורוממות. את השם האמרת היום, והשם האמירך היום. מה זה האמרת? רוממת, הגדלת. דבר אל בני ישראל לאמור. תגיד להם כמה הם גדולים. מה הם גדולים? שיש להם טומאה, ולא באקום. וזה למה זה? לצד המעלה והכבוד אשר השם האמיר עמו, מה שאין כן באקום, כי נפשם וגופם טמא. פירוש הדבר שמה המעלה שהאישה יולדת נהיה טמאה? בגלל הגדולה שלה, בגלל הקדושה שלה, בגלל הרוממות שלה. היא סחבה בית מדרש 9 חודשים. הקדוש ברוך הוא שם אצלה פיקדון, 3 שותפים באדם. כמה זמן הבעל משתתף בתור שותף? האישה סוחבת את השותפות הזאת 9 חודשים, נכנסת לשותפות עם הקדוש ברוך הוא. שותפים ביחד ביצירה, לרום המעלה שלהם, זה הגדולה. רבותיי, אם אלה הדברים, מה? מי? לא הברית ביום השמיני, אז ראיתי מפרשים שאומרים שעצם זה, שביום השמיני נגזר, אז זה כבר נותן לזה, כבר הייתי שואלים את השאלה הזאת. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. אתם זוכרים את ליל הסדר? זוכרים או לא? יופי. יש מישהו שאין לו מצות בבית? רק אני רוצה לשאול. לך אין מצות? יש לך? אין לך מצות? אתה רוצה ארגז? חשבתי כבר הכנת לפסח שני. אוטוטוט, פסח שני מגיע. משיח בא, צריכים עוד פעם לאכול מצות. לא יספיקו לטחון, זה כבר לא נטחן אחרי פסח. תראה לשמוך, טוב, בטח תבוא אליי, כל המשפחה, כולנו נצא לירושלים, מה תבוא אליי? אף אחד לא יהיה בבית, רבותיי. ליל הסדר, אתם זוכים להרבה זמן, 2.5 כולו, ליל הסדר. בסוף הסדר שרנו שיר, כולם זוכים. אחד מי יודע, אחד, איזה לבדי, כולם רוקדים ביחד. מה זה השיר הזה? מה זה, כדי להוציא אותנו מהמצות? מה זה השיר הזה? די, סיפור יציאת מצרים נגמר. אמרת נשמת, מלך מולל בתשבחות, גמרת, פיין, אמרת כוס רביעי, זהו, נגמר. מה אתה שר עכשיו? מה? שיר מה? שיר אמונה? איזה אמונה? מה יש שם האמונה? שמה? ביכולת של הקדוש ברוך הוא. אתה אומר את שיר השירים אחר כך, לא? לא, אז מה החידוש בשיר הזה? מה יש בשיר הזה יותר מאשר בשיר השירים? אתה רוצה? תגיד גם קהלת.
מה יש בשיר הזה? מה מיוחד בשיר הזה? רבותיי, השיר הזה מעסיק את כל המפרשים. כל המפרשים דנים מה זה השיר הזה. חלק אומרים שהשיר הזה בא לומר בזכות מה יצאנו ממצרים. זכות מה? באיזה זכויות יצאנו ממצרים? הרי מה כתובה? תרום ועריאל, אין לנו שום מצוות, מה פתאום יצאנו? אחד אומר יצאנו ממצרים כיוון שהיינו מאמינים. משה רבינו בא ואומר, אני הגואל, מה כתוב בפסוק? ויאמן העם. האמנו שהקדוש ברוך הוא אחד ומשה רבינו אמר. תשובה שנייה, למה יצאנו ממצרים? כי הקדוש ברוך הוא אמר, תעבדו את האלוקים על ההר הזה, שתי לוחות הברית. אחד אומר יצאנו ממצרים בזכות מה? שלושת האבות. מי שזוכר, דיברנו לפני פסח על קרפס. בזכות מה יצאנו? יחד. בזכות מי? יצחק אבינו, יחד. בזכות האימהות יצאנו מצרים, שנאמר מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות. בזכות מה יצאנו מצרים? בזכות זה שהיינו אמורים לקבל 5 חומשי תורה. בזכות זה שאנחנו נלמד בעזרת השם 6 שדה משכן. בזכות זה שנשמור שבת. בזכות זה שערב פסח בני שיצאנו כל אחד מל את עצמו. בזכות זה שיש 9 ירחי לידה של נשים במצרים, אף על פי שזרקו להם את הילדים ליאור, מה הם עשו? הלכו להתעבר תחת התפוח הורתיך כדי להרבות חיילות וצבאות לקדוש ברוך הוא. 10 דיבריה קבלת התורה. 11 כוכביה, 11 שבטים. 12 שבטיה, 12 שבטים. 13 מידיה, מידת הרחמים, 13 מידיה שרפאי. בזכות מה יצאנו אלה? יצאנו מצרים בזכות זה. פירוש אחד. אני רוצה ללכת לפירוש שני. פירוש שני אומר, אתה יודע מה זה? אנחנו מונים בלילה הזה לקדוש עם ריבונו שלם, תראה. תראה איזה מתנות נתת לנו, תראה בעם ישראל מיוחד מכל האומות, תראה במה אנחנו מיוחדים, במה? אחד, כמה אלוקים יש לאומות העולם? כמה יש להם? אלוהות הרבה, הביאו להם אלוהות הרבה. עם ישראל נקרא 70 נפש, ואומות העולם נקראים נפשות, למה נפשות? אלוהות הרבה. שניים מי יודע בזכות מה? מה מיוחד בעם ישראל שיצאו ממצרים? במה הם זכו? במה זכו? שתי לוחות הברית. בזכות מה זכינו? עם ישראל מיוחד מכל האומות. במה אנחנו מיוחדים? אתה יודע מי ההורים שלנו? 3 אבות, 4 אמהות. אתה יודע מה הזכות שלנו? אתה יודע מה הזכות שלנו? מה אנחנו מיוחדים מכולם? מה יש לנו? 5 חומשי תורה. קדוש ברוך הוא בא לאומות העולם, שואלים אותם, רוצים לקבל את התורה? מה אמרו? מה הכתיב בה? כן. נו. נכון, נו. נכון מאוד. אז מה זה קשור לעניין הזה? לא, מדבר על הדברים המיוחדים שיש בעם ישראל. מה המיוחד בעם ישראל? מה הם זכו מיציאת מצרים? הם דחו לקבל את התורה, עם ישראל מיוחד בזה שקבל את התורה, זה הדברים המיוחדים. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רבותיי, מה המיוחד? המיוחד הוא שעם ישראל מיוחד מכולם, יש להם אלוהה אחד, שלנו. אומות העולם אין להם את זה. כמה אלוהים יש להם? אלוהות הרבה, זה שמש, זה ירח, זה כוכבים. אספר לכם סיפור. מישהו סיפר לי את זה דווקא בשבת האחרונה. מישהו סיפר לי סיפור. על הדרך, לא קשור לעניין, אבל ככה מה שנקרא, לא המדרש, אלא מעשה. קודם כל, תספר מעשה, למה לא? היה פעם כומר אחד, באיזה עיר אחת, כל היום ניהל ויכוחים עם הרב, כל היום מהבוקר עד הלילה ניהל איתו מערכות. הרב השיב לו מלחמה שערה, הפיל אותו לקרשים כל פעם שהוא בא, נותן לו מכה, הכיל לו הוכחות, פשוט הפיל אותו. הכומר הזה היה ארכיבישוף, ארכיבימה, לא יודע מה, קיצור. ביזיונות, כולם אמרו לה, איזה תרגים הרב עושה אותך פורפרה, פורפרה. הוא לא ידע מה לעשות, מה הוא יגיד שהרב יותר גדול ממנו, לא נעים. יום אחד בא הכומר ככה לרב, אומר, אתה יודע מה? אתה יותר חזק במחשבה, בוא נראה אם אתה חזק בשפת הסימנים. הוא מומחה בשפת הסימנים, אם אתה יודע לעשות סימנים, בוא נראה אותך אם אתה מומחה בסימנים. מה הרב יודע שפת הסימנים? לא יודע שום דבר, באמת מה שנקרא, אין לו שום דבר, הוא לא יכול לענות לו בשפת הסימנים. טוב, אומר לו הרב, אין בעיה, אתה רוצה סימנים? סימנים, רבי יהודה נותן בהם סימנים. יש סימנים. הרב לא יודע שום סימנים, לא סימנים של חרשים, לא יודע סימנים לעשות ככה, לא יודע. קיצר, הרב אמר, רבותיי, אנחנו צריכים עזר שמיים גדול שחס וחלילה לא יחילו לשם. חס וחלילה שלא יחילו לשם. אומר הכומר לרב, אנחנו מתווכחים
בשלושה רעיונות רוחניים. אם אתה תבין מה אני אומר, אני את התשובה, ניצחת. אני עניתי, אמרתי, ואתה לא יודע לענות על מה ששאלתי, אני ניצחתי. שלוש, וזהו, אין יותר. הרב אומר, שלוש, שלוש. עשו עצרת תפילה, מהבוקר עד הלילה התפללו, קבעו תענית, התפללו, מחר בכיכר היה מתנהל הוויכוח, שמו ישראל, השם שהשם, השם הוא אלוקים, השם אלוקים. גמרו את זה, נכנס לבית המדרש, רואה צון. רואה צון, עם חליל, כובע טמבל, נכנס עם שקית, אומר, מתי מהיריב? אולי, שמו ישראל. הוא נכנס, אומר, התחילו מהיריב? אמרו לו, לא, לא, כולם מחזיקים את המחזוקים של יום כיפר, אומר, איזה יום כיפר, מה קרה לכם עכשיו? טוב בשבט. אמרו, גם הוא שואל, מה קרה? אומר, אנחנו בתענית, גומרים עכשיו פעלים, יש אחרי זה סעודה. מה קרה, הוא אומר? מחר אמור להיות ויכוח בין הרב לכומר, והוויכוח הוא בשפת הסימנים, והכומר לא יודע סימנים, הרב לא יודע סימנים, והרב הולך ליפול, וזה חילול השם גדול. אומר, מה הבעיה? אני אלך. אני יודע סימנים. אומר, מה אתה יודע סימנים? זה צריך חדש באחר. אנחנו צריכים לוויכוח באמונה, נותן לך סימנים. אומר, אדוני, אני מכיר כל הסימנים. אין בעיה. אומר שאני יודע כל חיים, אני רואה טון, אנחנו הרואים, מדברים בסימנים כל הזמן. תן לי, ניגר. לא, אתה תשמע, יהיה בושות. אומר, עד הרבה, יהיה בושות, תגידו שבחרנו את הטמבל שבעיירה. למה? כיוון שאתה שווה את הטמבל. אם אני מנצח, איזה קידוש יהיה השם? לא הרב ענה, בחרנו את הטמבל הכי גדול, והוא ניצח אותך. ואם חס וחליל אני אקשל, מה תגידו לו? טמבל, נו מה? טמבל. הכי טוב. אומר, יאללה, רעיון טוב. הרואה נשאר ללון שמה, סייעתא דשמיא, מגיע שעת אחר הצהריים, עולים לבמה, כומר ככה, הכין את עצמו, עולה אחריו הרואה עם המקל שלו, עם החליל, תוקע את החליל בצד, שם את היפרון באוזן. נו, שואל הכומר, מי אתה? הוא אומר, אני נבחרתי להיות הנציג מולך. מה אתה אומר, מה? אתה יודע? אומר, מה אכפת לך, מה אני יודע? יש לך שאלות באמונה? תשחרר. הכומר, אתה מוכן? אומר, כן. נא. אומר הכומר. אומר לו הרואה, הוא מוחא כפיים, הכומר, כל הכבוד. אומר הכומר, נא. אומר לו הרואה, כל הכבוד, אומר לו. מוציא הכומר בקבוק יין אדום, אומר לו, הוא מוציא חבילה גבינה, עושה לו, בראבו, אומר לו הכומר, איך ניצחת? לא להאמין, איך ידעת? שואלים אותו הציבור, לא הבנ... מה היה פה הוויכוח? מה? אומר להם הכומר, אני אמרתי לו שיש שתי אלוקים. שתי אלוקים. מה הוא אמר? אחד. אני אמרתי לו שעם ישראל מפוזר, מפורד, כמו האצבעות. מה הוא אמר לי? יש להם לב אחד לאבים שבשמיים. אני אמרתי להם שהאבונות שלהם אדומים כמו יין, אם יאדימו כתולה, מה הוא הוציא לי? חתיכם כשלים, ילק לבן. אז מי ניצח? הרואה הזה ניצח, וואלה, איזה בן אדם. איזה חוכמה יש לטיפש שבהם. יופי, זה הכומר מדבר בפני הציבור. יורד הרואה, ניגש לרב, אומר לו הרב, נו מה היה? שום דבר, מטומטם על כל הראש. מטומטם האיש הזה, למה? הוא בא אומר, אני אוציא לך את שתי העיניים. אמרת לו, שתי העיניים? אני עם אצבע אחת, אני מוציא לך את שניהם. בראבו, הוא בא אומר, אם תתן לך סתירה, אומר. סתירה, אומר, אגרוף אני אתן לך. אחרי שהוא הבין מה דיברתי, הוציא בקבוק יין, אומר, בוא נשתה, מה זה בוא נשתה, קח גבינה, נאכל ביחד. פירוש הדבר, לא צריכים לדעת שפת הסימנים. זה סייעתא דשמיא, זה מה שצריך. רבותיי, אחד מי יודע, אחד אני יודע, רק הקדוש ברוך הוא, יש לנו, אין לנו משהו אחר. שתיים מי יודע, שתי לוחות הברית. אומות העולם לקחו לוחות הברית, מה כתיב בה? לא יודעים מה כתוב, הביתה. שלושה מי יודע, שלושה אבות, ארבע אמהות, חמישה חומשי תורה, שישה סדרי משנה. הכל שייך לנו. שבעה? שבעה? כנגד מה? שבת. יש לאומות העולם משהו עם שבת? גוי ששבת? חייב מיטה. גוי ששבת? חייב מיטה. רבותיי, שמונה ימי מילה. יש לגוי משהו עם שמונה ימי מילה? למי שייך? לנו. מישהו יכול להסביר לי מה שייך פה תשעה ירחי לידה?
תשעה ירחי לידה זה רק אצל היהודים, למה אמא של אבו מאזן? כמה זמן הייתה מעוברת? גם תשעה חודשים. אז מה אתה שאל לי תשעה ירחי לידה? פירוש הדבר דבר אחד, אתה יודע מה ההבדל בין תשעה ירחי לידה שלנו לשל אומות העולם? אומרת התורה, דבר אל בני ישראל, לימו ירישה כי תזריע וילדה זכר ותמה שבעת ימים. למה? כיוון שהאישה היהודיה סוחבת ברחמה תלמיד חכם שלומד את כל התורה ובבטן שלה את בית כנסת. והאימא של אבו ירד הייתה מעוברת תשעה חודשים עד שנפל היצור הזה. ישב איתו מלאך חבלה, זה ישב איתו. זה ההבדל בין אימא יהודיה לאימא גויה. פירוש הדבר תשעה ירחי לידה למי שייך? שייך לעם ישראל, וזהו תשעה ירחי לידה. רבותיי, אם אלה הדברים הבנו, שהפרשה שלנו עוסקת ברוממות עם ישראל, דבר אל בני ישראל, אומר הרחיים הקדוש, בני ישראל ולא אומות העולם. אין לאומות העולם שום קשר עם זה. האדם נברא מכל היצורים כולם, הוא נברא גם ממלאך. לכן אדם נקרא אדם, אומות העולם לא נקראו אדם. למה? כי אדם זה אדמה לעליון. מונח בנו חלק אלוקה ממה זה הנשמה, גם המלאך נתן אל חלקו, זהו האדם. באה התורה ואומרת לנו, לא רק אדם, לא רק בהמה חיה ועוף לפני האדם, טומאה של לידה מלמד אותך את מעלת עם ישראל. רבותיי, עוד שלב אחד ובזה נפרדנו. מיד אחרי לידה מה מגיע? דיני צרעת. צרעת! רבותיי, אתם יודעים מה זה צרעת? צרעת זה פורע בגוף, אדם פתאום רואה פה על היד, יש לו פה קטן, רואה, צריך לבוא לכהן, סליחה אדוני הכהן, מה זה? הוא אומר צרעת. אותו דבר בבגד, נפלא. יש לאומות העולם צרעת? לאומות העולם יש צרעת? רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. יש לגויים צרעת או לא? יש צרעת אבל לא מתאמה. לא צרעת אבל לא מתאמה. של יהודי זה צרעת ומתאמה. יופי. וידבר השם אל משה ולארון למור, אדם כי יהיה באור בסרוסת או ספחת ובערת. מי זה אדם? יהודי. ישראל ולא גוי. אבל בהפטרה קראת שמה? שיהיה צרעת של נאמן. אז מה אתה אומר לי, אדם כי יהיה באור בשרו? אתם קוראים אדם ואין אומות העולם, כן, הנה שלך, פה בסדר. אתה קורא בתורה אדם, אמרנו אדם ולא אומות העולם. אז מה אתה אומר לי שיש לאומות העולם? מה התשובה? התשובה היא שהצרעת שלנו מתמת, והצרעת שלהם לא מתמת. הצרעת שלנו לא מדבקת, והצרעת שלהם מדבקת. הצרעת שלהם, אתה צריך לשים אותו בבית חולים האיטלקי, למה זה מדבק? הצרעת שיש ליהודי לא מדבק. הוא יכול להסתובב על זה חודשיים, חודשיים לא להראות את זה לכהן. אם הוא רואה בתקופות מסוימות, הכהן לא מקבל קהל. איפה הוא לא מקבל קהל? מגיע בחול המועד פסח, אומר, רב מוישה כהן, קום אמינות, קום אמינות, תבוא רגע. גט הקוק, תראה, תראה מה יש לי פה עליי, תראה, תראה, תראה. זה לא נראה צרעת? זה מאמצות? זה מאמצות או מהצרעת? מה זה? אומר, רב ינקב, אחרי החג תבוא. יעבור החג, תעלה את כל הכלים, תאכל מופלטה, אחרי שבת תבוא. למה? אומר, אני בחג לא רואה, מה נשלח אותך עכשיו מחוץ לעיר, שבעה ימים? אתה צריך לשאת אשתך לשמוח, אתה לקח את הילדים ללופה, לונה פארק, לא? מי ייקח אותם אם אתה תהיה מחוץ לעיר? לא! תשאר פה, תעשה תשובה, תהיה איך לשמוע שיעורים בחול המועד, תגמור את החול המועד, תעלה את הכלים, תאכל פיתה שנתחנה אחרי פסח, אחרי זה תבוא. בראבו. מגיע חתן יום אחרי החתונה. כולו נרגש, מגיע פעם ראשונה עם הטלית והתפילין, ככה מתחת לזה, ברוך השם. הוא קם בבוקר, הוא רואה פה קטן ככה, משהו על היד. וואו, הוא אומר, צרעת, פחד. הכהן הראשון שלך, תלכתי אותו, רב ינקב, רב ינקב, הכהן, קום המחמרת היווה אמינות, קום אמינות. בוא עתידה. הוא אומר לו, תראה מה קיבלתי, אומר. תראה, הלילה קיבלתי צרעת. אומר, אתה הולך עם בגדים של חתן, לא? אומר, כן, אבל תגיד, זה צרעת? אומר, אדוני, אני לא מסתכל. עד אחרי החתונה, יגמרו השבע ברכות, תגמור לספור את המתנות, תטבול את כל הכלים, תחליף כל הסופר ציפרלוק שיש לך, אז תבוא. גמרת הכל, תבוא. בראבו. רבותיי,
פעם נשאלה שאלה בפני אחד מגדולי הדור. הוא הגיע לשבע ברכות, והשבע ברכות היה בפרשת תזריע. שבע ברכות בפרשת תזריע זה דבר נדיר. למה? זה יכול להיות רק בשנה מעוברת. שאז קוראים גם תזריע וגם מצורע לפני פסח, באותה שנה גם אחרי מות קראו עוד לפני פסח. אז יצא לא רע. לבעלי דרשנים יש בעיה מאוד קשה לדבר בפרשת תזריע. אתה מחפש משהו מהפרשה, מה תגיד לו? אודום! כי יהיה באור בסורו יישאי סוס הפח עשוי בהרס. החוסן שלנו? מה תגיד על החוסן שלנו? שאלו צרה. אין לך מה להגיד, מה תגיד? אתה חייב להגיד, באופרי, בעל יער התורה, דיברו פרשה שמיני. אתה יכול לדבר, פרשה שמיני, יש לך מה לדבר. פיין? ברוך השם. מה תגיד פרשת תזריע? בקיצור, אחד מגדולי הדור היה בשבע ברכות שהייתי שם. הוא נכנס. נו, ואחד הדרשנים שם אמר שאין לו באמת מה להגיד בתזריע. מה הוא יגיד בתזריע? בקיצור, אז אמר כמה מילים, ואחד מגדולי הדור ישב שם, והתאספו כולם מסביבו, ואחד שאל אותו שאלה. כבוד הרב, איך יכול להיות שחתן יש לו נגעים? הרי אתמול הוא התחתן, וכתוב בתורה, ישמעאל במחלת, ויקח לו ישמעאל את מחלת, אומרים חז"ל, שנמחלים כל עוונותיו. אם נמחלים כל עוונותיו, איך הוא קיבל צרת? מוכרח להיות שבאותו לילה הוא דיבר על חמותו. יש לך פשט אחר? יש לך פשט אחר? איך לא עוד דבר כזה? איך? הוא אתמול נמחלו כל עוונותיו, איך הגיע בבוקר צרת? מה קרה? יש לך פשט אחר? מה יש לך פה? טוב, רבותיי, פירוש הדבר שחתן לא רואים לו נגעים, ולא רואים במועד נגעים, זה לא מדבק. אתה רוצה? אתה יכול למשוך את זה. יש לך צרת הבית? אתה לא רוצה להראות לכהן? אתה יכול מיד ללכת לנגר, או לשם, להום סנטר, אתה קוצה ארון מלמעלה עד למטה. שלא יראו שום צרת, אתה שם את זה, הופ, על הקיר לא רואה שום צרת. יקפוץ לך אחר כך במטבח, זה בעיה, צריך לעשות כבר קצת ארונות יותר יפים. אתה רוצה לברוח מזה, אתה יכול לברוח מזה. השאלה אם צריך לבוא לכהן להראות לו את הצרת, או לא, מחלוקת, רמבני, בן עזרא, ראשונים, אחרונים, לא ניכנס לשיטות. אבל זה מה שכתוב. הצרת הזאת יש אצל אומות העולם? אין! הצרת שלהם היא מדבקת! וחז"ל אומרים במדרש בראשית רבה פרשת פיחת כמדומני, פרשת וישב. בשעה שיוסף העלילו עליו את העלייה של אשת פוטיפר, הכניסו אותו לכלא, אומרת התורה, בימים האלה קצף פרעה על שר המשקים ושר האופים. מה קרה? זה נכנס לו זבוב, והוא נכנס לו שם חתיכה של אבן בתוך האוגה. הכניסו אותם לכלא, אומרים חז"ל במדרש, אתה יודע למה הכניסו אותם לכלא? אמר הקדוש ברוך הוא, אתם תפסיקו להתעסק עם הילדים שלי. תפסיקו איתם. למה? כל הכותרות מה היה? יוסף מארץ ישראל, הצלש את פוטיפה, ובוא, כותרות, יש עתיד ויש עבר ויש הווה, הכל. כולם יצאו מאחורים. דתי, ברוך השם. בראבו. אמר הקדוש ברוך הוא, מה? עם היהודים שלי אתם מסתסקים? מיד שחרר להוא שיפול לו זבוב, לזה נפל לו, נשבר השיניים של פרעה, הכניס אותו לכלא, ועדת חקירה, הביאו שר הבריאות, למה אין ריסוס, למה ג'וקים צריך לשים עכשיו רשתות, היה צריך לאכול ג'אם פוד, בקיצור, חגיגה נהיה. פירוש הדבר באותו רגע, ירד כל הכותרות מיוסף. אומר המדרש שמה, לא היה צריך להיות לאומות העולם שום צרת, אסור שיהיה להם צרת. צרת זה מתנה. לתת לאומות העולם מתנה צרת? מה פתאום? ולמה נתן להם הקדוש ברוך הוא צרת? אתה יודע מה אומר המדרש? כי אם היה רק ליהודים צרת, אתה יודע מה היו אומרים כל הגויים? היהודים האלה כולם מצורעים. אם היה רק אצל יהודים מצורעים, אומר המדרש, מה היו אומרים? כל היהודים מצורעים! אמר הקדוש ברוך הוא, בוא ניתן להם כמה מצורעים, שלא יגידו שזה רק אצל יהודים. אומר המדרש, זהו שנאמר, והבוטח בשם חסד יסובבנו. פירוש הדבר, צרעת זה לגדלותם של עם ישראל. אומר על שך הקדוש פרשס השבוע כותב, אדם כי יהיה באור בשרו. אדם? למה לא גבר? למה לא אנוש? למה לא איש? אדם, אתה יודע מה זה תואר אדם בחז"ל? אדם זה התואר הכי גבוה. הכי גבוה שיש זה תואר של אדם. אדם כי יהיה באור בשרו? אומר השיח הקדוש, אתה יודע למה אדם? רק מי שמעלתו אדם מקבל צרת. אדם צדיק מקבל צרת אם הוא נכשל באבון של דיבור אסור. הוא מקבל צרת. אומר השיח הקדוש, אבל אחד שמדבר כל הזמן,
ובדור שלנו שאנחנו פרוצים מאוד בלשון הרע, אין יותר צרעות. כי מי שרפוש בתוך הזבל לא משפיע עליו כל שום דבר. זה שאין לנו צרה, אין לנו היום צרעת, כותב על שייך הקדוש, כי כולנו נקועים במחלה הזאת. אומר על שייך הקדוש, אדם כי יהיה באור בשרו, והיה באור בשרו לנגע צרעת. אתה יודע מה זה המילה והיה? כל מקום שכתוב והיה, לשון שמחה. קיבלת צרעת, מה אתה צריך לעשות? שמוח. למה לשמוח? והיה, תשמח שזה יוצא לך בבשר החוצה. אתה יודע כמה זה גרוע? אומר הספר הקדש יצחוק, שזה לא יוצא החוצה? אתה יודע איפה נהיית הצרעת? בנשמה. צרעת בנשמה זה סיפור מאוד קשה להוריד. צרעת הגוף, אתה הולך החוצה, שבוע, שבועיים, יוצא מחוץ למחנה, נמצא בבידוד, יצאת מזה. אבל צרעת שנכנסת כל הזמן בנשמה, מאוד קשה להוריד אותה. יוצא שהפרשה שלנו כל כולה סובבת מסביב לציר אחד. מהו? המעלה של עם ישראל. המעלה של אדם שכולל בתוכו את כל הנבראים. זה נותן לו את התומעה. האישה נתמת, אתה יודע למה? כיוון שהיא סחבה 9 חודשים קדושה, היה לה בית כנסת, היה לה מלאך, מזה באה התומעה. למה זה הולך אחרי 8 ימים? כי מגיע אליהו הנביא. מיד אחרי זה באה פרשת צרעת, ללמד אותנו, אדם כי יהיה באור בשרו, מעלת האדם, אתם קרואים אדם, ואין אומות העולם קרואים אדם. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנתקן את המידות שלנו, ונהפוך לאנשים מושלמים יותר, פחות נעסוק בדברים של אחרים, ונראה רק את המעלות שלהם, ועל ידי זה נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.